מאוד מעניינת, משמעותית. אם כן, מה חיפשנו? חיפשנו פגישה הכי טובה במשיח חי בתוכנו. הדברים האלה אמרו לי שהם מקובלים לחפש את משיח חי בתוכנו. כפי שבאמת שמענו, משיח חי בתוכנו, זו הפגישה הכי טובה. מאוד משמעותיות, וזה רק בספר אחד דברים, שזה לפי הגאון מבינה. זה כנגד האלף שלנו, יחד עם זה, זה מופיע רק בשני פרקים, בג' חלק מג', לא יאומן, כפי שנראה. כל המילים שמיד יתגלו, כולם מופיעים במקום אחד מאוד משמעותי. אם כן, כן, זה מה שחיפשנו, על פי מקובלים, משיח חי בתוכנו. זו הפגישה הכי טובה. מה עוד הופיע? וזה המעניין ביותר, שגם בן ישי מופיע. כן, בן ישי מופיע. מופיע עוד פעם משיח, אבל תכף נראה דברים אחרים מאוד מאוד מעניינים שמופיעים פה. אם כן, שנרד לתחתית הטבלה, נראה עוד מילים, כמו בתקווה לישוע, והתנאים לא יומן, ב-HFP, דילוק קטן ביותר ב-HFP, הכל מופיע רק בשני פרקים, כל מה שאתם רואים פה, וכמובן היסוד החשוב ביותר שנזכה בזכותו לגאולה, זה כמובן התשובה, והנה התשובה מופיע פה, דילוק מאוד קטן, אתם רואים, הנה תשובה, מופיעה פה תשובה, כן, תשובה ב-HFP השנה, מאוד חשובה. כפי שהרמב"ם אומר, אין ישראלים נגלים, אלא בתשובה ליומן. כל זה רואים פה בהופעה של שני פרקים, לא לשכוח, שזה מאוד משמעותי. פסוקים מעניינים ביותר, שבאמת קשורים לגאולה, לדברים לא פשוטים ביותר. בכל זאת, ההופעה הזאת היא מאוד מעניינת, בייחוד שמופיעו פה משיחים, משיחים, ובדיוק מדברים פה על משיח בן ישי, ועל משיח בן יוסף, כן? לא בפירוש יוסף, אבל כפי שנראה מיד, יש גם שייכות למשיח בן יוסף, והקשר מדהים ביותר, הקשר הוא שיש פה הופעות של דמויות מפורים, והופעות מאוד משמעותיות, מינימליות. מרדכי מופיע פה, אסתר, שאלות אסתר משתלבת בשנה הזאת. ידוע גאון מווילנה אומר, אפשר לברר את זה, ראינו את זה, שבאסתר הייתה בחינת משיח בן יוסף. כן, אפשר לברר ולראות את זה ככה. ולא יאומן, בחינת משיח בן יוסף מופיע פה, כמובן מרדכי ואסתר, דילוגים קטנים. זה מה שהמקובלים אומרים, כנראה שבשמיים אסתר ומרדכי עוזרים עוד לגאולה, אפילו עם כורש ביחד, מה שאומרים לי, אני אומר. בכל זאת, זה מעניין ביותר, היות וממש ההופעה המשמעותית ביותר, משיחים בתוכנו, משיח חי, הדמיות של פורים, מרדכי ואסתר, כל אלה מופיעים פה, כלומר שלא צריך פה להיות מתמטיקאי, אלא רק common sense להבין שההופעה הכי טובה של משיח חי בתוכנו, עם משיחים, כן, ורבים, והופעה של באמת משיח בן ישי, כמו שראינו, כן, זה הכל מופיע באותו מקום דרך אגב, כן, מקווה שיביאו לנו שישוע שלמה ויביאו גם שלום שמופיע פה. והמעניין ביותר שמופיעים פה גם דילוגים קטנים ביותר של תשובה, כן, ראינו פה דבר שם שבי תפשין פה השנה הזאת, אסתר משתלבת ותשובה, יומם, שזה היסוד הגדול. טוב, דברים אולי לא פשוטים, אולי לא מובנים, מה הקשר מרדכי ואסתר, ההופעה של משיח, לא משיח, והשנה, טוב, אנחנו אומרים מה ששמענו מקובלים, אמרו לנו בשם מקובלים, רצו שנעשה
טבלה עם השמות, ומופיע מאוד, מאוד בצורה משמעותית, וחשוב לדעת שהכל מופיע בספר דברים כנגד האלף שלנו, ורק בפסוקים בתוך פרק שני ופרק שלישי של דברים. טוב, נראה לי שזה רחוק מלהיות מקרי, ותקווה שמת שישראל עשו כבר תשובה, כפי שרם ואומר, אין ישראלים נגלים אלא בתשובה, וכבר הבטיח התורה שנעשה תשובה. נו, קשורים את המצב הזה של הקורונה שמאיימת, שהג'יהאד שמאיים, באמת צריך כבר לעשות תשובה, כמו שהרם אומר, שהיא כבר הבטיחה תורה שנעשה תשובה. כן, טבלה מאוד משמעותית, מאוד מעניינת, והפסוקים כדאי לקרוא פה גם משמעותיים ביותר למצב שאנחנו נמצאים. אם כן, לקראת פורים, נעשה תשובה, פורים זה זמן של תשובה מאהבה, ובאמת נקווה שעל ידי שנראה ניסים גלויים, נעשה תשובה מאהבה ונזכה לגאולה שלמהרה במהרה בימינו אמן.